שלום. מזמן מתחיל לרוץ. ירדתי קודם לשירותים ואמרתי לעצמי, וואו, 11 דקות, איך מעבירים את הדברים ב-11 דקות? ואז הגעתי למסקנה שהדרך הטובה ביותר תראה שבדקה הראשונה אני אשתוק. אז בואו רגע אחת ניתן לנו דקה אחת לעצור לי את העיניים ולהרגע ולהיות פה, לשחרר ולפתוח. ובדקה הזאת נפתח דרך שאולי דברים שיבואו, שוודאי הדברים שיבואו יכנסו אלינו יותר. בבקשה. מספרים על מורה סיני זקן. יש לנו פתגם סיני עתיק שאומר לעולם אל תאמין לפתגמים סיני. על המורה הסיני הזקן שהיה הולך כל בוקר לתפילה והיה טובל בנהר. יש כאלה שאומרים שהסיפור הזה הוא הרבי, אבל אנחנו נשאר במורה הסיני עכשיו. יום אחד החליפו את השוטר של הכפר. הוא יוצא החוצה, שוטר חדש, רואה 4 בבוקר, רואה בן אדם מוזר, במים הקפואים, טובל. רץ אליו, תפס אותו, אמר לו, מי אתה? מה אתה רוצה? לאן אתה הולך? יצא החכם הסיני החוצה, הסתכל לו בעיניים, אמר לו, כמה משלמים לך בשביל העבודה שלך? אמר לו השוטר, סין, 10 יואן ביום. אמר לו, אתן לך 20 כל יום, שתעצור אותי כל בוקר ותשאל אותי, מי אתה? מה אתה רוצה? ולאן אתה הולך? ומי את? מה את רוצה? ולאן אתה הולך? הנושא שנדבר עליו היום הוא העתיד. מהו העתיד? איך מתכוונים אליו? מה יוצרים ממנו? וגם מילה, מה עשינו בנציבות הדורות הבאים בכנסת? אז אמר סנקה, איש חכם, שרב החובל הטוב ביותר, עם הסירה הטובה ביותר, עם הרוח הטובה ביותר, לעולם לא יגיע לנמל הבית, אם הוא לא יודע איפה נמל הבית. ולכן, בחיים שלנו, ברמה האישית, ברמה החברתית, ברמה הארגונית, ברמה העולמית, הדבר החשוב ביותר לנו הוא לשאול את עצמנו איך אנחנו מייצרים את העתיד שלנו, או מהו הרחם שבו העתיד שלנו נוצר. מאוד רלוונטי, מאוד אקטואלי, מאוד ממשי לכל אחת ואחד בחדר. מי בחדר הזה שאל את עצמו פעם, או יודע להגיד לי, איפה הוא רוצה להיות בעוד 10 שנים? תרימו ידיים בבקשה. וואו, זה יופי. ציפה אחוז הרבה יותר גבוה מהרגיל, אבל אחוז הממוצע, לפי מחקרים שעשו, זה פחות או יותר כ5%. כל השאר, זה כמעט כמו הפרסי שמתפלל לקבל בלוטו, הוא משגע את אלוהים, בסוף המלאכים אומרים להם, תיתן לו כל משהו, אז הוא אומר לו, אבל שיקנה כרטיס קודם. זאת אומרת, יש משהו מאוד בסיסי בעניין, שהיקום אולי רוצה לתת לנו מה שאנחנו רוצים, אבל אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים. והשאלה הגדולה יותר, ברמה של חשיבת עתיד, זה מהו הרחם שבו אנחנו מייצרים את העתיד שלנו. איך זה נוצר, איך אנחנו מתנהלים לקראת העתיד שלנו. היה איש אחד שקראו לו פולק. הוא לקח בכיתות, עבר כיתה, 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 ושאל את הילדים, מה אתם רוצים להיות בעוד 10 שנים? ועשה מחקר של 10 שנים, זה בשנות ה-60. המחקר מדהים. כי 70%, תקשיבו, 70% מהילדים שידעו מה הם רוצים להיות בעוד 10 שנים, הגיעו מאוד קרוב למה שהם רצו. והנתון היותר מדהים בעיניי, זה אלה שלא הגיעו, היו הרבה יותר מצליחים מכל האחרים שלא ידעו להגיד מה הם רוצים להיות. זאת אומרת, מה שלא נעשה היום ב-11 דקות, שאם נעשה תהליך שמה שאנחנו קוראים לופים של דין וג'רי, דימויי עתיד, התהליך הזה קשר לעצמו, יש בו את היכולת הפשוטה לתת לנו את האפשרות להתקרב למה שאנחנו רוצים הרבה יותר ממה שנדמה לנו. לא מיסטיקה, לא הסרט הסוד, אלא משהו מאוד בסיסי, נחקר ונעשה. זאת אומרת, ופה אני, יש אתר שנקרא futureintelligence.org, תכנסו לאינטרנט, הספר שכתבתי נקרא Future Intelligence, זה השם זה האתר, שעוסק באותו סוג של אינטליגנציה בעתיד,
חלק משמעותי מאינטליגנציה דעתית אומר, בואו נעשה את תהליך הדימויים הזה. תוכלו שם להיכנס ולראות איזה סוג של דמיון מודרך, מדיטציה של 25 דקות, שאפשר לעשות אותה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, וכאשר אנחנו במקום של התלבטות, של קושי, פשוט לעצור את העיניים ולשאול את עצמנו מה העתיד שאנחנו רוצים ליצור, לדמיין לעצמנו את גן העדן שלנו. מאוד פשוט, הרבה יותר פשוט ממה שזה נדמה. מילה אחת לנציבות הדורות הבאים בכנסת, אני מספר לכם אותה משום שהחלק הזה הוא חשוב ורלוונטי וזה מעבר חד. נציבות הדורות הבאים בכנסת הייתה קיימת 5 שנים, תפקיד עם המון סמכות. אני הייתי 3 נציבים ב-1, הייתי הראשון האחרון, ולדעת הכנסת גם אחד יותר מדי. התפקיד שלי היה, על פי חוק, מאוד מכובד וגדול, שכל הצעת חוק בכנסת הייתה צריכה לעבור דרך השולחן שלי, ואני צריך לבדוק את כל הנושא האסטרטגי, האם היא פוגעת בדורות הבאים, האם היא איננה פוגעת בדורות הבאים, האם היא חושבת לעתיד או האם היא איננה חושבת לעתיד. וסוהקים טובים מה לעשות, אחרי, עוד 3:57 דקות, אחרי זמן לא רב, הבנו שכאשר אתה חושב קדימה עליכם בעוד כמה שנים, עלינו בעוד כמה שנים, על הילדים שלנו בעוד כמה שנים, אנחנו תמיד דורכים על הבורל של אותו אדם שרצה לגרוף הרבה מאוד רווחים עכשיו. ונולד מאבק מאוד גדול בכנסת, ולצערי, אחרי שסיימתי את הקדנציה של 5 שנים, אמרו שלא צריך יותר מדי משוגעים קרחת שם שעשו בלגן, יותר טוב לתת לדברים להתנהל כמו שהם היו. אם תסתכלו היום על המחאה החברתית ותיכנסו לנציבות הדורות הבאים לאתר, אתם תראו שחלק גדול מהדברים שאנחנו אמרנו ב-2002, 2003, 2004 עד 2006, בהחלט אפשר היה בצורה מאוד מאוד מדויקת להעתיק אותם ולראות שזה עדיין אותם דברים שמטרידים היום את החברה בישראל. כל מה שנקרא במילה גדולה צדק חברתי, ולא ניכנס לזה היום, היה הדבר הזה. אלה תחומי הפעילות שלנו היום, משק וכלכלה, איכות סביבה, משאבי טבע, מדע, פיתוח, טכנולוגיה, חינוך, בריאות, דמוגרפיה, משפטים ואיכות חיים, בקיצור, כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם היום. ואני הייתי שמח מאוד, וזו ככה אמירה אחת, שכרגע, זה לא קשור אליי אישית, חלק מהתהליך של המחאה היה לומר, תחזירו את נציבות הדורות הבאים לכנסת. אנחנו צריכים בכנסת גוף אובייקטיבי, מקצועי, שידאג שם לאינטרסים שלנו בצורה שיהיה הלוביסט של הדורות הבאים שלנו, ובעצם של עצמנו, בעוד זמן. זה שקף ארוך וגדול שלא נדבר עליו עכשיו, רק לומר שיש הבדל גדול מאוד בין המרחב של ההישרדות שבו אנחנו חיים לבין המרחב של יצירת עתיד. וחלק מהתהליך שאנחנו רוצים ליצור בו עתיד, אנחנו צריכים לעבור מן המקום של ההישרדות למקום של יצירת העתיד. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעבור ממקום שמתנהל אל העתיד בחרדה, שיוצר קורבנות, שהופך להיות מתחושת קורבנות שלנו. מי שמכיר את החמישייה הקאמרית שלי, הוא ביקש 10 מטר פור שם בגרות באולימפיאדה, כשהשופט הסתכל עליו כמו אותו, הוא אומר לו, איזה דיזרעי פיפל סאפר דינאף? ואיזה שמאל על ההשפלה. ואנחנו כל הזמן חיים בתודעה של קורבנות, כל הזמן מנצלים את הקורבנות הזאת. הייתי יועץ של נשיא גרמניה בשנתיים האחרונות, אתם צריכים לראות את הפוליטיקאים הישראלים מגיעים לגרמניה, זה תהליך מדהים. ישר הם נעשים יותר כפופים, הם נעשים ישר יותר מסכנים, ואחר כך, כשגלים את הכסף, אומרים תודה רבה ומזדקפים חזרה. זאת אומרת, חלק מהעניין הוא להשתמש בקורבנות שלנו שהיא בעייתית, אז אין לנו אנרגיה בעצם ליצור עתיד. התהליך של ליצור עתיד, שאנחנו היום מדברים איתו עליו מאוד מאוד מהר, הוא תהליך שמתחיל בפנים, הוא תהליך שעוסק בהתבוננות פנימה באמת, קודם כל מה אני רוצה. ואחר כך הוא תהליך שחוזר לערכי היסוד שלי, למשמעות של החיים שלי, למה אני רוצה ליצור בעולם הזה. וכל אחד מאיתנו, לפי אמונתי, יש לו איזשהו תפקיד פה במקום הזה. והשאלה היא, מהו התפקיד? אחר כך אני צריך ללמוד איך לשכוח. היום בכמות האינפורמציה המטורפת שיש לנו בעולם, אנחנו חייבים ללמוד לשכוח. ובעיקר לשכוח ולוותר על הטראומות של העבר, על מה שאנחנו חיים במדינה הזאת כתחושת הישרדות שהולכת כל הזמן איתנו, כל הזמן בחדשות ועניינים ומדיה והכל יוצר אחד את השני. ובסופו של יום אנחנו משועבדים לאיזשהו אמת לא מציאותית. זאת אומרת, המציאות שלנו היא מעוותת לגמרי, כי היא באה דרך המדיה. מישהו שמת בטרור יקבל עמוד ראשון, מי שמת בתאונת דרכים, אופניים נגיד, אם הוא בן של שופט, אז אולי יותר קדימה, אם הוא לא, זה קצת יותר מאחור. אם 1,200 איש בשנה מתים מזיהום אוויר בגוש דן,
הדבר הזה לא ממש ידוע לנו. תראו לעצמכם שזה היה קורה מתוך טרור. ולכן אנחנו חיים בתוך מקום של עיוות. אנחנו צריכים ללמוד לשחרר את המקום הזה של העיוות. בנוסף לדבר הזה, אנחנו חייבים ללמוד את היכולת להעז ולעשות שגיאות. שמעתי. ואז לעסוק ב-Future Injury, ואנחנו באמת נעבור הלאה. אנחנו נסיים את דבריו של לורד הצ'ינסון, שאמר דברים מדהימים בעיניי. הוא היה שופט מרובה, אבל הוא אמר, בעת שאדם נע קדימה ומחייב את עצמו, התבל כולה נעה איתו. זרמי אירועים ותרחשויות בלתי צפויים, נעים בעקבות ההתגלות המוחלטת. כל אשר אתה חולם עליו החל לעשותו, בהעזה יש גאוניות, עוצמה וכסף. החל עכשיו. ועוד דבר אחרון לפני הסיום, איש חכם אחד, שקראו לו כוח דור, שאומר כך, The moment you figure it, which foot of you is the right one, there is no doubt about the left one. So what just left to decide is, on which foot you might step first. תודה רבה לכם.